נעשה במחצית הראשונה. תפרס לפני ובאחד Yeah.
שלי נעלת את החיים שאתם קהל מדהים ואנחנו נמצאים בברבי וזהו, אנחנו נמשיך נגיד Thank you.
חמוד, אתה נראה לי מחר. אולי נלך אליי ופוק אספרסו קצר. אז אמרתי למה, אז בוא תדבר את מפוק. את לא מעדיפה של אשתר. ואחר כך נראה לי תורה מאוחר. בחושן בחוץ ואת בצפר מחר. אם ימה מה יפתח תסתכל עם אהבה. אז סיפקנו את זה חובה. אני טם טם אבל יש לי מיליון תלמידים. אני טם טם בארבע בבוק בכל יום ובליל קשים. טם טם ישן לבד בסלון. טם טם מביט החוצה מן החלון. אישה טובה קטנים מביט אליו. תפסו בכל מה שיחתי ומאוהב. טמטם לא נגמר בדיוק כאן, ואם תנסו בדרכים מסוימות להבין, אז ההמשך שלו הוא בשיר הזה. We'll be right back.
התבקשתי לדבר. אז שוב, שלום לכולם, שלום. שלום גם בצד הזה, יש פה עוד צד. השיר הבא הוא לא שלנו, אבל הוא עדיין טוב. יש, לא יודע כמה יוצא לכם לראות הופעות של להקות מוכרות כמונו, אבל בדרך כלל יש את הקטע שהלהקה באה ואומרת, הנה שיר חדש, כאילו שאת כל הקודמים כבר הכרת, אז הנה שיר חדש. מכיוון שהוא חדש, אני מקווה שהוא לא ישמע את מעמוד להגביל. תצחוק עכשיו! One.
I'm
Thank you.
נראה לכם מוזר, נו בוודאי שלא מושלם. אני רואה שמי שבלי מסב עולה מסתיר סיפור כזון שמסתובן עכשיו בכל העיר. We'll be right back.
איזה סיפור נורא מצחיק שחבר שלי ססי צור מצק משת משמעת סיפר לי פעם שהבן של זוהרגו הייתה לו להקה, היו לה בלהקה הזאת שני חצוצרנים, ויום אחד הוא אמר להם באיזה קטע של העיבודים, פה אני רוצה מוסיקה קלאסית, כאילו הם אמורים להבין מה זה אומר. אותי, באופן אישי זה מצחיק, ולכן השיר הזה המכונה בגדד מזכיר לי קפה בגדד, אבל המילה בגדד שזורה בו, מזכיר לי את הבן של זוהר ארגוב, שכן בגדד. שכזה, אז זה מוקדש. גיל? גיל. גיל ארגוב. Bye.
אוקיי, אנחנו לפני שיר אחרון. יש אנשים שכנראה הבינו את זה. ורצינו להגיד לכם שהיה ממש כיף, אולי קצת קצר, אבל זה מה שעושה את זה כל כך נעים. שיר אומר לי כאן, אנחנו שוב בבית, ותכף אתם תבינו למה אולי. ונראה לי שאתם תהיו מחר בבית. לא יודע. Yeah.
כמו שאמר פול מקרטני בסיבוב הופעות שלו ב-88, זה שיר שלוקח אותנו חזרה לגיל 17, פחות אותי. אני חושבתי שטקסטואלית השתפרתי מ-17, אז לא. We'll be right back.
Thank you.